תורת ההתבוננות יכולה לרדת עד הפרטים שלי בחיים. מה זה אומר? אם יש לי איזשהו כאב רגשי, נפשי, לא משנה מה, משהו שמציק לי, ניסית ללכת לטיפולים, ניסית לעשות דברים וכל פעם מחדש שזה חוזר, קחי את המתנה מהתורה ותאמצי את הכלים שהיא יכולה לתת לך. אפשר להבין למה דברים קורים לנו. אנחנו יכולים להבין בעצמנו. אנחנו הכי טובים עם הסיפור שלנו. אם יש כאב, זה אומר שמשהו צריך לקבל דיוק בחיים. איך אפשר לדעת מה צריך לקבל דיוק? על ידי קשב פנימי, על ידי תשומת לב. לא להעביר את הדברים כאילו הכל חולף מהר, אלא רגע להיות בתשומת לב והבנה. ומאליו דברים נשמעים מתוכנו. מה לא מדויק ויוצר בי כאב? האם זה מחשבה לא נכונה? האם זה החלטה לא נכונה? האם זה רצון לא מדויק? וכשמדייקים דברים, הגוף מגיב כפלא יחד איתנו. הגוף כבר עכשיו יכול להיות בשורה לנשמה, יכול להיות צינור לנשמה. ככל שנתחבר יותר, האור יאיר יותר מתוכנו וניחב פחות. שנזכה.